היום שאחרי המלחמה, לאט ובזהירות, ישראל מתחילה לחשוב על עתיד רצועת עזה, על עתיד החיים לצד רצועת עזה, בכלל, על עתיד מדינת ישראל, ולסגן השר אבי מעוז יש הצעה לקראת העתיד, לחזור לעבר. אי אפשר להסתפק רק ברצועת ביטחון פיזית. במקביל, חובה עלינו להקים רצועת ביטחון ערכית. רצועת ביטחון שתגן על הערכים של עם ישראל. רצועת ביטחון של הייעוד של עם ישראל, רצועת ביטחון שתגן על המדינה היהודית, רצועת ביטחון שתפקידה יהיה להסיר מעלינו את כל הערכים הזרים למהותנו, רצועת ביטחון שתחזק את הייעוד, את המורשת, את ההיסטוריה, את המסורת ואת התורה כבסיס לקיומה של מדינת ישראל. אם חפצי חיים אנחנו, אין לנו ברירה אחרת. תודה. אין על מה. רצועת ביטחון ערכית, שתחזק את התורה כבסיס לקיומה של מדינת ישראל, שתסיר מעלינו את כל הערכים הזרים למהותנו, למהות התורה? איזה ערכים? דמוקרטיה, שוויון, ליברליזם, כל אלה. על איזה רצועת ביטחון ערכית אתה מדבר? חגורת צניעות? עם עוד פרטים יצטרף אלינו כתבנו אמיר גליקמן. ערב טוב אמיר. ערב טוב ליאור. אבי מעוז, ההומופוב הפרימיטיבי הזה, שקיבל מנתניהו להיות אחראי על הזהות הלאומית היהודית שלנו, על איזו רצועת ביטחון ערכית הוא מדבר? על רצועת ביטחון, ליאור. זה מאוד פשוט. מה, מה אתה עושה? עיניים אליי זו לא תוכנית. אנחנו נגרש את כל הערכים הזרים בחזרה למדינות שלהם. בעזרת כוחות מיוחדים נעביר את הליברליזם והפלורליזם מעבר לגבול באמצעות מסדרון הומניטרית. וברגע שהם יצאו מהמסדרון, נגרש מגן גם את ההומניטריות. אמיר, אתה רוצה לגרש ערכים? שלילי, אני רק ממלא פקודות ומפרט את התוכנית הביטחונית של אבי מעוז. תעתיק עוד קודם. מה? הלאה. את הגלובליות נגרש לכאן, למחנה הפליטים גלובליה. וכאן, במזרח הרצועה, אנחנו נמנע כניסה של משאיות. כי אתה יודע מה יש על משאיות? מה יש על משאיות? גייז ליאור, מלא גייז. לא למדת כלום עם הגאווה? לא הייתי אף פעם. אני הולך כל שנה, בהסוואה, לאסוף מודיעין שדה על האויב. אז אם אתה רואה תמ יוצב גבול כדי לאפשר מעבר לצד השני. אתה מתכוון כדי למנוע מעבר לצד השני. לא, כדי להעביר לצד השני. כל גיי חייב לעבור טיפולי המרה כדי להגן על הערכיות של המדינה שלנו. אתה איתי גפרור? אני גפרור? חשבתי שאני קודקוד. קודקוד לגפרור עבור. מי מאיתנו קודקוד? קודקוד לגפרור, גפרור למצית, מצית לפתיל, שתיים, שלוש, שגר. מה? אוזניים אליי ממשיכים. כאן ישבו התצפיתניות, וכאן ישבו הגברים שיגידו להן לשבת יותר מאחור. עצור, עצור רגע. כאן נקבל את הסיוע ששולחת לנו ארצות הברית, ומכאן נראה את התחמושת הזאת על ארצות הברית בדגש על ריכוזי רפורמים וקונסרבטיבים. שנייה, אמיר, אני, קשה לי לעקור. שיש רק מחלה וגם אותה מפרישים. מיד לאחר תפילת שחרית, אנחנו נצא מכאן למבצע חילוץ של כל החילונים, תינוקות שנשבו, ונחזיר אותם בעזרת השם לדרך הישר, שנמצאת כאן. שאלות? כן, כן, המון המון שאלות, הנה הראשונה. שוט, זה באמת הלקח שאבי מעוז הפיק מאסון שבעה באוקטובר, שישראל צריכה להיות עוד יותר דתית, להסיר מעצמה ערכים כמו דמוקרטיה ושוויון וליברליזם, להתבסס עוד יותר על התורה? חיובי יהיה למטרות המבצע. הכל מצוין בפרק כ"ד, פסוק טז של התדריך הביטחוני, שהוא עבר לדרג הפיקודי על גבי מגילה. אבל איך? איך הוא הגיע למסקנה הזאת? אנו מובן, צ'ונגי, אנחנו במלחמה על הבית, והבית הוא יהודי. אז צריך קודם כל לדאוג ליהדות. באמת? למה שלא נדאג קודם כל לחטופים? רצועת ביטחון ערכית, זה מה שאמור להחזיר את החטופים הביתה? כן ולא. מה זאת אומרת כן ולא? כן, אם נחיה כולנו לפי התורה, אז אלוהים יהיה בצד שלנו, ויפיל על חמאס, מכות דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, עד שהם ישחררו את כל החטופים. כמובן שהוא יימנע מירי של דבר על אוכלוסייה אזרחית. הוא האל הכי מוסרי בעולם, כי הוא היחיד. אוקיי, okay, ומה לא? החטופים אמנם ישוחררו לישראל, אבל לא בטוח שהם ירצו לחזור למדינה כזאת. כן, okay, זה ברור. תודה רבה לך, אמיר גליקמן.